מצאתי מה חיפשתי, קצת הרגשתי תקוע, כמו שליח של הקולט שבא קיבוץ אין רחוב. אתה רואה פח? יש פה פח? בואו, אתה לא קרוב. עד שמה שהוא נפתח פה, כמו השאר הצהוב. לא ידעתי שחיפשתי אז כנה על קנועי שתצא עליו. בחור, אתה פס כמו חי. וואי, פה זה לא מרוץ, פה לא צריך ללחוץ, פה לא נורא אם לא יהיה חרוץ. ניסיתי על כפוח בבטון המסוין, לקח לי זמן לקלוט שהבטון עושה לי פריחה, לקח לי זמן לענות לכל מי שאמר מה? גר החוף? נכון אחי, גר החוף ממך. כמה זה לחוץ, אז אתה מהיר, אתה בקיבוץ בחצי מחיר, לא יהיה קשה בשביל להיות עשיר, לא חפש כפיים אם זה לא בסוף עשיר. אם הייתי קצת עכבר, אחותי, זה השביל של אופניים שם, בסוף אפילו לא עכבר הכפר, סתם בן אדם שאוהב לגור בחור, ולקרוא לו מרכז עולם, או פריפריה, סרט מלחמה, או בית שען, איבריה, רמקולים על שפת כנרת, טבריה, אחלה, צחוק עם עוד רגדי, יצחק, לא, יום העצמאות, 74 מדינת ישראל, ב-85 בכפר מכבי, איזה מורשת, איזה היסטוריה, איזה מסורת, ועכשיו אנחנו הולכים לפנות את הזבל. מובילות לחדר אוכל. כמה זה לחוץ אז למה אם אתה בקיבוץ בחצי מחיר, לא רואה קשה בשביל להיות עשיר, לא חפש כפיים אם זה לא בסוף השיר. כמה זה לחוץ אז למה אם אתה בקיבוץ בחצי מחיר, לא רואה קשה בשביל להיות עשיר, לא חפש כפיים אם זה לא בסוף השיר. לא רוצה לריב על חנייה, למה לי לגור בתוך אתר בנייה? תן לי מיקרופון, תפתח חלון, יאללה מי ייקח אותי לסימון. יושבים פה בקיבוץ, חושבים מה לעשות, חיים לנו בסרט, כאילו יש אפשרויות. רוצה ליפול על פיצה, אבל היא תגיע עוד יומיים, רוצה לצאת לדרינקס, שעתיים. אבל יש פה ים שקט, וים התראות, וים דשא, ויש פה גם ים המטרות, וים שמש, שמש עוזפת, ים לדעות, ויש פה ים, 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 ים